אנחנו בעץ הבודד שהיה העץ שהיו מסתכלים עליו אחרי 48 משפחות שהיו קשורות לגוש עציון עוד שנות ה-50, תחילת ה-60 והיו מתרגשות לראות זה כי זה הכי קרוב שהיה בקשר המקסים לגוש עציון אולי אבא, אמא, סבא, סבתא שגרו או נפלו אפילו במקום אז זה היה גם הגבול בין נפת חברון ירושלים אז ככה שזה היה סוג של גבול אז כל היישובים מקסימים ממש פה הסיורים בגוש עציון מרגשים חיוביים ופיקנטים עם אפי נחמיאס